מה שמעניין את נתניהו עכשיו זה רק הסקרים. איך הוא יצליח להתגבר על האופוזיציה בקדנציה הבאה. זה מה שמעניין אותו עכשיו. לא הפסקת המלחמה, לא עסקה, לא חטופים, לא יהודים, לא ערבים, לא בדואים. אם היה אכפת לו היה עוצר את ההריסות בנגב. חברים, זה מפריע. היה מתערב בהריסות בנגב אצל הבדואים. איך השר בן גביר מתעלל באנשים שם, במוחלשים, משאיר משפחות שלמות ללא קורת גג. איך השר בן גביר הפקיר את החברה הערבית גם בפשיעה, כאשר אנחנו רואים שמספר הנרצחים בחברה הערבית עבר את 230. באיזו מדינה אפשר להשאיר את המצב בצורה כזו? מזמן היו שולחים את השר הביתה.